זוהי הצרכניה של יוסף. את 5 השנים האחרונות ביליתי בפתח תקווה ביערות הגשם, שם חקרתי קלמנטינות וניהלתי חוות אריות שוקקת. שם גילינו אריות. יש לי 2 תחביבים עיקריים. הראשון שבהם הוא ביסקוויטים. אני אוהב לאכול ביסקוויטים. אני אוהב לאכול ביסקוויטים ברחוב. אני אוהב לאכול ביסקוויטים על הספסל. אני אוהב לאכול ביסקוויטים ליד הפח אשפה. אני אוהב לאכול ביסקוויטים על הפח אשפה. אני אוהב לאכול ביסקוויטים ליד ברז כיבוי האש. אני אוהב לאכול ביסקוויטים כשאני מודד דופק. אני אוהב לאכול ביסקוויטים כשכל תל אביב באופק. והאמת היא שיש לי עוד תחביב אחד קטן. אני נורא אוהב לשכב עם זבות. וכשאני שוכב עם זבות, אני אוהב להכניס את כל כולי לעניין. אני אוהב להכניס את היד, אני אוהב להכניס את הרגל, אני אוהב להכניס את הרגל השנייה, אני אוהב להכניס את כל כולי אל תוך הזברה, ורק עם הראש להישאר בחוץ. אתם יודעים למה אני אוהב להשאיר את הראש שלי בחוץ? כי אני אוהב לאכול ביסקוויטים. אני נורא אוהב לאכול ביסקוויטים. לא